ברוכים הבאים לאוניברסיטה נולדת, התוכנית שבה אף אחד לא זכה כבר יותר מ-40 שנה. בואו נראה מי נמצאת איתנו כאן היום. שלום לאריאל. המרכז האוניברסיטאי אריאל. מאיפה את בארץ? מאזור המרכז. טוב מותק, אז מה תשאירי לנו? זה שיר מקורי שלי שמבטא את היכולות שלי בתחום. אוקיי, אז בואי תשכנעי אותנו שאת האוניברסיטה הבאה. מוסד אוניברסיטאי, סטנדרטים גבוהים, עם מוסדות בעולם, פעולה משתפים, ו13,000 סטודנטים מאושרים. אוקיי, תודה לך, רק בבקשה אל תקצית הקו הירוק, תודה. בואי נשמע את החלטת השופטים. וואו, האמת שאתה ממש נראית כמו אוניברסיטה ונשמעת כמו אוניברסיטה. אז זאת אומרת, זה היה כמעט ליד, בצד, אני פשוט לא בטוח שאנחנו צריכים עוד אוניברסיטה, את יודעת. אבל האוכלוסייה גדלה כבר פי 2.5, לא חבל על כל המוחות שבורחים? אוי, שזה שטויות, מוחות בורחים? זה באמת מרגש והכל, אבל את יודעת, בעולם יעשו לנו בעיות עם שיתופי פעולה וכאלה. אתם לא הקשבתם קודם לשיר? אמרתי שמשתפים איתנו פעולה בעולם, יותר מ-70 מוסדות ו... היה שיר? פתיחה, הייתה שביתה ברכבת בבאר שבע, אבל הבאתי עוגה! אוי, אני מצטער, היינו נותנים לך, אבל בדיוק נגמר. מה אני צריכה בשביל להיות אוניברסיטה? לעמוד על הראש? לפעמים צריך לתת לקהל להחליט. חייבים אוניברסיטה באריאל. סמסו את המילה טרכטנברג למספר 1-800, תפסיקו לתת תירוצים מטופשים ועזרו להעצים את הכוח האקדמי של מדינת ישראל.